לפני שאני אזמין רק את השני דוברים הבאים, אני רק רציתי להגיד שאתמול בשיחה עם ג'יי וולש, שהיה המרצה האורח שלנו, הוא ציין שקרן ויקימדיה עכשיו עושה מחקר על התאמה של ויקיפדיה לאנשים שהם חרשים. לכאורה, אנשים שהם חרשים הם לא עיוורים, יכולים לקרוא, אין פה בעיה של פתרון למוגבלויות, אבל מתברר ששפת הסימנים באנגלית, בשפה האנגלית, היא כל כך שונה מהאנגלית המדוברת, שעצם כתיבת הערכים בויקיפדיה באנגלית לא מותאמת לאנשים חרשים. ועכשיו מנסים לחקור איך להתגבר על הפער הזה. לא, לא, הם יודעים לקרוא, אבל הדיסקו, זה כמו בערבית שיש לך ערבית מדוברת וערבית ספרותית, זה הפער בין אנגלית של שפת סימנים לבין אנגלית כתובה. קורה, אבל זה לא השפה שהוא מדבר בה. זאת אומרת, זה לא השימוש, המילים הם שונות, המבנה המשפטים הם שונה. זה כמו simple English. באנגלית יש ויקיפדיה רגילה באנגלית ו-simple English. אנגלית שהיא פשוטה יותר. תרבות החרשים זה עניין של מאבק חברתי פוליטי ארוך שנים של הכרה בתרבות החרשית, לא כנכות אלא כתרבות. כן, אז עכשיו הקרן מתחילה לחקור את הנושא הזה, הרברט מייסון עושה למי שמכיר. אנחנו שאלנו שני אנשים שאלה לאור ההרצאות של טל ארטן ופרופסור רימרמן, האם אוכלוסיות עם מוגבלויות מסוגלות להשתמש, מסוגלות להשתתף בכתיבה של ויקיפדיה בשפה העברית? ולצורך מתן מענה לשאלה הזאת, אני רוצה להזמין את אייל סלע מאיגוד האינטרנט ואת אילנה בייניש מארגון נגישות לישראל. היי, שלום לכולם. רציתי להגיד רק שבזמן ש... שהכנתי את המצגת, אז הבנתי שזה, אני עושה את ההרצאה הזאת על נגישות מדי פעם, וזה מאוד כבוד בשביל לעשות את זה הפעם. בין היתר כשהכנתי את החומרים, ואתה רואה, כאילו אני מי עשה מכיר את ויקיפדיה, אבל ככה יצא לי יותר להתעסק איתם יותר לעומק, ובתחום תוכן שאני מכיר, ולראות את הרמת השקעה גם בעברית, גם באנגלית, אז ממש היה לי כבוד לבוא לאנשים שמכינים את זה, ואני מקווה שלהרצאה הזאת ולכלים שניתן פה, אני מאמין שלהם יותר גלים של השפעה, אפילו בדרך כלל. אז בתוכנית, אני אדבר קצת על מהי נגישות. אנחנו נציג כאן את החוויית שימוש שונה ממה שאתם כנראה מרגילים כשאתם קוראים את ויקיפדיה, ואיך אנשים אחרים שמשתמשים בצורה שונה באינטרנט, איך הם חווים אותה. אני אתן כמה כלים, כי זה, יש לנו בערך 20 דקות, חצי שעה, אז אני לצערי לא אספיק לעבור על כל כללי הנגישות או כל מה שאפשר לעשות כדי להשתמש בויקיפדיה בצורה נגישה או להנגיש אותה יותר, ונעבור קצת על, כן, על כמה כללים ועל קווים מנחים שאתם ככותבים או גם מי שירצה לפתח וכך הלאה יכול להשתמש בהם כדי לעשות את ויקיפדיה יותר נגישה, וכמובן מקורות חשובים לזה. אז א', נתחיל ממה היא נגישות. בואו נסתכל קצת על מוגבלויות שמשפיעות על השימוש באינטרנט. רוצים שאני להגיד אולי, לנסות כאילו להגיד מה עשוי להשפיע על מישהו מלהשתמש באינטרנט שעשוי לפגוע... איך? עיוורון. עיוורון צבעים, אדום וכחול ביחד. שזה העיוורון הכי נפוץ. נכון. עוד רעיונות למה עשוי להקשות למישהו על שימוש באינטרנט, זה שהיא... דיסלקציה. דיסלקציה. חרשות לשונית. בדיוק, אוקיי, אז... יפה, בדיוק. אז יש לנו כל מיני סוגים, יש לנו עיוורון שאנשים שהם עיוורים לחלוטין השתמשו בקורא מסך או בכתב ברייל כדי לקרוא, כדי לקלוט את המידע. יש ראייה לקויה, עיוורון צבעים, שמיעה, קוגניציה שדיברנו על זה, וקשיי מוטוריקה, לתפעל את המחשב. שוב, אני לא אכנס, אני אעבור ככה, אני נוטה ככה לזרוק הרבה מידע, אני מקווה שמי שזה ייגע בו יחפש את זה יותר וילמד את זה, אני לא אוכל לעבור על כל הדברים. אז ככה ניתן את זה. מהו אתר נגיש? בגדול, אתר שמאפשר לאנשים עם מוגבלות כלשהי לגלוש באותה רמה של יעילות והנאה ככל הגולשים. זה איזושהי הגדרה כדי להבין את המושג. נגישות זה גם משפיע על ה-ROI, על ההחזר השקעה, לא בהכרח כספי אגב, SEO, שימושיות, התאמה למובייל, מקצועיות, חוק שעשוי להיות בארץ, בנושא הזה שוק מתרחב בגלל עלייה בתוחלת החיים. לא אכנס לדברים האלה כי זה פחות הדגש כאן. כמובן, אנשים, כן? שוב, לא צריך להגיד לכם בטח את החשיבות של גישה לידע ומידע. אנחנו מנגישים, ברגע שעושים משהו נגיש, אנשים, יותר אנשים יכולים להגיע לזה שלא יכלו עד עכשיו. ויקיפדיה 2.0, הקווים המנחים האלה ועל
וויקיפדיה, כלומר דברים שהם רלוונטיים באופן ספציפי. אני רוצה להתחיל רק מהציטוט הזה שמופיע בדף המטה, שאומר, It should be noted that Wikipedia design is already accessible. Bravo. וזה כמובן נכון. ראוי, כאילו, זה כמובן חלק מהתפיסה, לא רק ידע נגיש, אלא גם הצורה שבה מגישים אותו. But there are still few things we can do, especially in the area of recommendation about how to write articles, okay? לכותבי התוכן. אז קצת נעבור על זה. אנחנו נתחיל מהדגמה שאילנה הקליטה מראש, והיא תסביר על מה היא מדברת, של חשוב חוויית משתמש, שקצת שונה ממה שאתם אולי מכירים. בבקשה, אילנה. אני מפעיל את זה, שנייה אחת. תעצור. אז שלום לכולם. אנחנו נראה למעשה סרטון שמדגים כיצד ניתן לכתוב בוויקיפדיה באמצעות תוכנה קוראת מסך. ולמעשה מה שאני רוצה להראות זה כמה דברים. כאשר אנחנו מדברים על נגישות, אז הנגישות היא למעשה היא מתחלק, זאת אומרת, היא לא מושלמת. מצד אחד כן אפשר לכתוב בוויקיפדיה, יאללה, אתה יכול להריץ את, את הסרט, ומצד שני יש עדיין מוגבלות, ואני רוצה שתחשבו מה הקשיים. מוגבלויות. Equals. Enter. מה שאתם שומעים, מה כל שאתם שומעים זה קורא מסך, שבעצם מקריא את התוכן. כרגע הוא מקריא בגלל שתוך כדי כתיבה, אבל עוד רגע נראה את הראשון. ויקיפדיה. Dot. Escape. מחוץ לעריכה ניתן ללחיצה קהילה רשימה עם שתיים פריטים. Wikimedia, CTRL home, under construction icon b.svg. פריט גרפי. שימו לב לפריט הגרפי שהוקרא. צבוע פריט גרפי ניתן ללחיצה. חץ מעלה, ניתן ללחיצה הטיה. חץ מעלה, ניתן ללחיצה הדגשה. שימו לב, הקראת סרגל הפקודות באורך ויקיפדיה. שימו לב שחלק מהסמלים שמופיעים ניתנים לראות אותם וחלק לא. תכף נדבר על זה. אבל כן ניתן לשמוע אותם. זאת... נכתב. חצי ימי. Backspace. End. Line feed. Escape. תקציר. עריכה מחיה להשלמה אוטומטית להכנסת תקציר קצר. אודות. Backspace. נגישות. לשונית. שמירה כפתור. תצוגה מקדימה. כפתור. תצוגה מקדימה. עסוק. מקום ריק. יצירת. העלמה ב2/. שיחת. העולם הבא. 2. ויקיפדיה. כותרת רמה אחת לאנשים עם מוגבלויות. המאמר יזכור את חוויית הנגישות של כותבים עם מוגבלויות באמצעות עורך ויקיפדיה. דוט. המצחו. פרס, ריבל פוס, ריבל פוס. טוב. אני משערת שלחלק מכם זאת הייתה חוויה מאוד מבלבלת. וזה למעשה כתיבה וקריאה באמצעות תוכנה קוראת מסך. מה שאנחנו יכולים לראות, איך הנגישות באה לידי ביטוי באופן חלקי, זה שחלק מהגרפיקה שמוצגת על המסך למעשה נעלמת, כמו למשל בסרגל הפקודות, שאנחנו יכולים לראות שחלק מה... הסמלים הם למעשה לא מוצגים, כלומר חלקם מוטמעים בצורה מסוימת בוויקיפדיה וחלקם בצורה אחרת. שימו לב שהסמל של וויקיפדיה שמופיע בכל דף נעלם
בתצוגה של צבעי חדות גבוהה שמשמשת הרבה מאוד לקויי ראייה. ואחת ההשלכות של זה היא למעשה שאי אפשר לראות בתצוגה כזאת צבעים. אז זאת עוד אחת מהבעיות. מעבר, זאת אומרת, הכתיבה היא כן מתאפשרת, אפשר לכתוב בוויקיפדיה, אבל המשתמש צריך כן לעבור איזושהי דרך עד שהוא מגיע למצב שהוא יכול לכתוב בוויקיפדיה, אוקיי? חשוב גם להבין שיש בעייתיות לאנשים שהם לקויי ראייה או לאנשים שהם עם לקות למידה או אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית בהבנה של כל הסימנים שנכתבים, שמופיעים בזמן הכתיבה ועריכה ועיצוב בתוך ויקיפדיה. בסך הכל אפשר באמת להגיד שוויקיפדיה היא נגישה. יש כמובן הרבה מה לשפר, עוד מה לשפר ועוד המון דיונים לעשות בנושא הזה. אז זה בגדול. אני משערת שאם יתעוררו שאלות אז אחר כך. אייל? כן, אני עוד, אגב, ממשיך, לא סיימנו, אבל כן, בטח. בשאלות בסוף, אז אוקיי, נחכה קצת ונסעד בסוף. אוקיי, אז אני אעבור שוב מאוד בקצרה, וכדי לתת איזו סקירה על הקווים המנחים האלה שדיברנו עליהם בהתחלה, ונראה איך זה מתחבר לכאן. ספציפית, אם תוכלו לראות שסימנתי דברים שהם יותר רלוונטיים לאורחי, כאילו מי שכותב תכנים, ואין פה דברים שקשורים פחות דברים שקשורים לעיצוב, ולא דברים שקשורים לפיתוח בכלל. אז לא צריך לדעת קוד כדי ליישם ולהפוך את המאמרים בעצם ליותר נגישים, אוקיי? ספציפית זה מתחלק לארבעה חלקים, כשמה שמעניין אותנו בעיקר זה תפיסה, כלומר שניתן לתפוס את אותו, באחד החושים לתפוס את התוכן. אנחנו רוצים שאפשר לתפעל אותו, כלומר להשתמש באיזשהו אופן לתפעל את התוכן, כלומר ללחוץ על קישורים, להגיע למה שאנחנו רוצים, ושהוא יהיה קרי מספיק, כלומר כדי שניתן יהיה להבין אותו שוב ברמה ברורה מספיק. אני אעבור את זה פחות מובנה עכשיו כדי לתת ככה כמה דברים כלליים. אחד הדברים החשובים, לא יודע בדיוק אפשר לראות כאן, זה אגב מתוך הדף שמסביר על נגישות בויקיפדיה, זה לשים טקסט חלופי לתמונות. למה צריך טקסט חלופי לתמונות? יש למישהו אולי אפילו הבנה מ... אוקיי, אז אם למשל אדם לא רואה את התמונה, הקורא המסך יקריא לו את הטקסט החלופי, שאנחנו מוסיפים אותו על ידי תחביר מאוד פשוט שכותבים alt שווה ואז את אותו טקסט, ומה שקורה בעצם ברמת הקוד, אם יש משתמשים בקורא מסך, אז כשהוא מגיע לאותה תמונה הוא אומר זאת תמונה ואז מקריא את הטקסט החלופי, אוקיי? וזה עובד גם בעברית. צריך גם בעברית, אני חייב להגיד שחיפשתי דוגמאות, אז מאיזושהי סיבה זה לא הצלחתי כל כך למצוא. סליחה? אז זהו, אז זה עובד גם בעברית, אני בדקתי, אתם כותבים את המילה alt שווה ואז את ה... לא, כי אנחנו לא צריכים, התוכנה עושה את זה באופן אוטומטי, אנחנו כותבים את התיאור תמונה, זה אוטומטית, זה גם עובר ל-alt שלה. אז אני אסביר, אז זה לא, אוקיי, זו שאלה טובה. זה משרת את הצורך של קוראי מסך. אני אסביר, אוקיי, אני אסביר את מה שהוא אומר כאן. זה לא כיתוב, זה... אוקיי, אני חושב שזה נקודה... זה לא כיתוב, תומר. אוקיי, זה בסדר, זה נקודה חשובה, יש אגב מסמכים שלמים, באמת מסמך שלם שמדבר על איך עושים טקסט חלופי, אבל בואו ניקח את הדוגמה הזאת, הכיתוב למטה, אתם יכולים לראות שהוא אומר שזה הדגל של דנמרק. הטקסט החלופי מתאר בדיוק מה שרואים בתמונה בהקשר הזה, והוא מתאר, מציגים פה דגל שיש בו שני קווים בצורת צלב, הוא בצבע אדום ולבן. אנחנו לא נרצה לשים את זה כטקסט למי שרואה את התמונה הזאת כי הוא יכול לראות אותה. אוקיי, זה ההבדל בין טקסט חלופי לבין הקפצ'ן שמופיע למטה. אז שוב, זה ברמה הזאת, וזה משהו שהוא חשוב, כלומר, זה משהו שזה. זה נושא של קפצ'ה, נושא נורא בעייתי, כי לאנשים זה נורא נורא מסובך למגוון של אוכלוסיות, גם לא עם מוגבלות,
אני לא אכנס לזה כאן, אבל זה נושא שאם אתם רוצים לפתור איזשהו באג בוויקיפדיה, זה באג די מוכר שצריך זמן כדי לטפל בו. אני אעבור, כמה זמן עוד בערך, טל, כמה זמן בערך יש? שאני אדאג. רבע שעה. רבע שעה? אז אני, אוקיי, יש זמן לעבור. חלופה עבור מדיה מבוססת זמן, שם קצת מורכב, שבעצם בא להגיד שאם יש לנו וידאו, אז אנחנו נשים לו כתוביות, כי אדם חירש לא יוכל, הוא רואה את הוידאו, אבל הוא כמובן לא יכול לשמוע את הקול שמוצג באותו וידאו. אם אנחנו באותו, אפילו ברמה יותר מתקדמת מזה, אם למשל תחשבו שיש וידאו שקורה משהו ברקע, נניח שומעים מישהו קורא למישהו אחר, אבל לא רואים אותו, אז אדם שלא שומע, הוא לא ידע מה קרה. אוקיי? ולכן אנחנו נעשה אפילו כתוביות מורחבות שאומרות נשמע כל קריאה ברקע. אוקיי, זה מה שנקרא. נכון. נכון, מה שאני אומר זה שכדי שהשתמשתם באיזשהו ערך בסרטון וידאו, אז כדי שזה יהיה נגיש לכולם, אנחנו נוסיף לסרטון הזה כתוביות. אוקיי, זה לא קשור, כלומר, כשאתה מפעיל אותו, שיהיו יחד איתו כתוביות. ואני אתן דוגמה רק לאיזה כלי שאפשר להשתמש בו, נורא יפה של מוזילה, שנקרא Universal Subtitle, זה כלי וובי נורא נורא פשוט, שמכניסים אליו סרטון, זה תומך ביוטיוב ונראה לי בעוד כמה שירותים לאחסון סרטים. והוא מאפשר לכם כבן אדם הכי חסר ניסיון בעריכת וידאו, כל דבר כזה, להתחיל לעבוד עם זה כמעט בצורה מיידית, עקומת למידה ממש אפסית. אז אתם רוצים להוסיף כתוביות לסרטונים, כלי נחמד ומומלץ. תוכן שניתן להתאמה, אנחנו רוצים, חשוב, להשתמש בתגיות, פה זה אמנם הכוונה לתגיות HTML, אבל כמובן שביוקיפדיה יש את התגיות, את הסימני העריכה, אז צריך להשתמש בדברים המתאימים. ומה הכוונה? למשל, סליחה, נחזור עוד רגע לנושא הזה, בואו נעבור למה שרשמתי כאן. בעריכה של טקסט, אנחנו רוצים להימנע משבירה מלאכותית של השורות, כי מי שלמשל משתמש בקורא מסך, הוא קורא אותם הרבה פעמים שורה-שורה. ואז אם שברנו שורה, אז הוא לא יודע בעצם את השורה הבאה, וזה מקשה עליו את העריכה, אוקיי? אם יש לנו דיאגרמות, מה שהוא אמר כאן, דיאגרמה ותמונות דו-צבאיות, זה אגב מתוך ההמלצות נגישות של ויקיפדיה בעברית, עדיף שחור ולבן, כי שוב ראיתם לפני רגע שזה לא תמיד נראה כמו שאתם מצפים כשאתם שמים אולי אדום וכחול או לא יודע מה, כל צבע אחר, זה עשוי לראות אחר, בסדר? אז שחור ולבן זה תצוג המומלץ כשיש שני צבעים, ויש כללי עיצוב לויקיפדיה, כללי עיצוב וכתיבה של ערכים, הם בנויים כפי שהיה כתוב בהתחלה בצורה נגישה, כדאי להכיר אותם ולעקוב אחריהם, זה כבר יעשה את הערכים הרבה יותר נגישים, ועוד רגע נראה גם עוד כמה דוגמאות לדבר הזה. כשאנחנו עושים טבלאות, מומלץ להשתמש בתחביר שמאפשר תקציר, עושים סאמרי שווה ויש את התקציר של הטבלה, ואז אדם שמשתמש למשל בקורא מסך, שומע את התקציר ויודע על מה הטבלה, ושוב זה מקל טבלאות עם קורא מסך, דבר מאוד מורכב. לשים כותרות לעמודות ולשורות, וכותרת לטבלה, הקפצ'ן, גם אפשר, כמובן יש דרכים מובנות לשים את זה, אני כששמתי טבלה בעזרת האורך, מאיזושהי סיבה הוא לא אוטומטית שם את האפשרויות האלה, אני לא יודע למה, כלומר אני חושב שזה עושה את זה אוטומטית יותר נגיש, אם הוא מאפשר לאורחים באופן אוטומטי להוסיף את הדברים האלה, וזה לא קיים. הפרדה של חזית מרקע, אז אי שימוש בצבע בלבד למשמעות, בואו נראה את הדוגמה הזאת. ואם שמתם לב גם בהתחלה, בגלל מה שראינו לפני רגע, שצבע לא תמיד יהיה כפי שאתם חושבים שהוא נראה, אולי בכלל, כלומר צבעים יהיו שונים, או אולי אדם עיוור צבעים בכלל זה לא רלוונטי לו, או עיוור צבעים באופן חלקי, אז כשאני רוצה להדגיש משהו, למרות שביוקיפדיה בעצם אנחנו פחות שולטים בזה, אנחנו עושים אולי רקע שונה, או להוסיף מסגרת, כלומר או קו תחתון, או משהו כזה, כדי להדגיש איזשהו שוני בין דברים, ולא רק הצבע. כלומר, אם טקסט הוא בצבע אדום, בא לסמן טקסט חשוב, אז יכול להיות שבכלל מישהו אחר לא יוכל לראות את הטקסט החשוב הזה בגלל שהוא בצבע אדום. בנוסף, מה שאנחנו הרבה פעמים נעשה את זה, למשל, שימו לב, כלומר, ממש נכתוב את זה, כי שוב, אנשים לא בהכרח חווים את זה מבחינה חושית, בעזרת צבעים, אוקיי? נכון, סליחה. לא... נכון.
כן. ערך קיים מול ערך לא קיים, אדום מול כחול. אני לא יודע אם בכלל רואים את זה. קישור. אדם עיוור לא ידע אם הערך קיים או לא קיים. אגב, בהקשר לנושא הזה של עריכה, אז בכללים באנגלית באמת הם התייחסו לזה ששווה, לי זה, אני לא אכנס את זה פה כי זה נראה לי מאוד עתיר עבודה לכתוב תחילת שינוי וסיום שינוי. זה דברים כאלה, הם אומרים, אופים את זה בעת יותר נגיש, נראה לי פשוט די הרבה עבודה ומשהו קשה להטמיע, אז לא רציתי להיכנס נורא לנושאים כאלה, לדברים היותר קצת שכבר אפשר לקחת ולהתחיל לעשות אותם יותר בקלות. נגידויות של צבעים, אני פחות אכנס כי זה באמת פחות רלוונטי. עוד כמה דברים. א', עצם זה שהאתר בנוי בצורה צפויה, הוא כבר עוזר לאנשים עם מוגבלות קוגנטיבית או קושי קוגנטיבי, הוא עוזר לאנשים שהם עיוורים, שהם צריכים לנווט תוך היכרות של איך שהדפים בנויים. ועוד, ושוב, אפילו אתם יודעים, גם לי, שחוץ מאולי קצת משקפיים, אין לי מה שנקרא מוגבלות, אתר שהוא בנוי בצורה מובנית ועקבית, יותר קל להשתמש בו ולנווט בו, נכון? אני חושב שזה די, דבר די בסיסי, ובגלל זה גם ציינתי בהתחלה שזה גם נגישות, זה בעצם גם חלק משימושיות, זה לכל משתמש עושה את זה יותר ברור. ומה לדוגמאות למשל לעקביות הזאת? אם יש לנו תבנית של פירוש נוסף, אנחנו נשים אותה ראשונה בתחילת הערך, לפני כל תמונה או טקסט אחר, למה? א', כי זה ברור שיודעים ששם לראות ולחפש את זה. שתיים, לפני שאני מתחיל לקרוא ולהבין שזה בכלל לא הערך שרציתי, אני אתקל בזה, אבין שיש עוד פירושים, ואלך למקום שרציתי, או ידע שזה מה הערך שרציתי, אוקיי? ושוב, לאנשים שיותר קשה להם לנווט, שמנווטים יותר לאט, קוראים יותר לאט, או קוראים את לפי סדר ההופעה של הדברים, זה יכול להיות מאוד משמעותי. תבנית הפניה לערך מורחב צריכה לבוא מיד לאחר כותרת הסעיף אליו קשורה. שוב, כדי שיהיה קשר גם מבני, גם מבחינת מה שאנחנו מצפים לראות, וגם מבחינת זה שהמבנה של הדברים כפי שאנחנו רואים אותו בדף הוא לא תמיד מה שאנחנו חווים אותו, מה שאותו משתמש שחווה אותו, ולכן אנחנו רוצים שזה יהיה גם עקבי תמיד באותו מקום וגם במקום הנכון. אוקיי, אני אמשיך הלאה. זה משהו גם... בגלל שאנשים יודעים לעשות את זה, או בגלל שאוטומטית זה קורה? שזה ישתרש, אז אוקיי. כן, זה אני יודע, כמובן. אוקיי, אוקיי. אז בואו נמשיך לדברים טיפה יותר שהם כן עשויים להיות תלויים במשתמשים. זה דוגמה מאוד, דוגמה, כישורים שהם מובנים, שהטקסט שלהם מובן, גם כן זה משהו מאוד חשוב. יש אנשים שמנווטים עם קוראי מסך או בצורות אחרות שמנווטים בין מקישור לקישור, אוקיי? כי הקישורים הרבה פעמים נותנים לך את המידע שאתה רוצה. ואז לזה שקישור יהיה עם טקסט ברור, ושוב, זה גם ברמת השימושיות לכל משתמש, במקום למשל לכתוב לקריאת התוכנית המלאה לחץ כאן, ואז הטקסט של הקישור הוא לחץ כאן, אנחנו רוצים לכתוב קירו את התוכנית המלאה, ואז אני יודע שהקישור מביא אותי לתוכנית המלאה. וזה שוב גם כמישהו שקורא הרבה אתרים ואתה סורק אותם לפני שאתה קורא את הדברים ואתה קורא את הכישורים, לחץ כאן, לחץ כאן, לחץ כאן, לא עוזר לי. על אחת כמה וכמה אם אני שומע את הטקסט הזה מוקרק שאני מדלג בין כישורים. אוקיי, אז זה גם איזה טיפ בסיסי לשימושיות של כל אתר, גם לא רק לוויקיפדיה כמובן, אבל בטח שלכל תוכן. היררכיה של הכותרות, אחד הדברים הכי חשובים שיש גם כן ברמה הזאת של הנגישות, זה מאוד מאוד חשוב, שוב, גם למשתמש עם מגבלה, בלי מגבלה, זה מאוד משפיע, לשים את הכותרות ברמה נכונה, כלומר, כותרת ברמה 1, לא משתמש, כלומר, היא אוטומטית השם של הערך, אבל כותרות 2, 3 ואילך, אנחנו רוצים שהם יהיו תמיד בסדר עקבי, ולא להשתמש בכותרת בשביל להדגיש טקסט או משהו כזה, אלא ככותרת של איזשהו קטע, וזה גם כן דוגמאות שאתם יכולים לראות בקווי הנגישות הקווים המנחים לנגישות של ויקיפדיה, לקחתי את זה משם, אז מסבירים שם בדיוק את הקשיים, אבל כותרות, שוב, משהו נושא מאוד מאוד חשוב במגוון של היבטים. טקסט שניתן להבנה, אז לא לכתוב בצורה פשוטה, לא לשמש יותר מדי בז'רגון ואיפה שלא רלוונטי, לא לשים יותר מדי קישורים בערך יותר ממה שצריך, אוקיי? לא לשים, כי זה שהוא מקשה על ה... פוגע בשימושיות ובנגישות, כמובן לא פחות מדי, ראוי שיהיה קישורים. תן את הדוגמה. רצית דווקא? את זאת?
השתמשו בקוד קצר, אז אם אנחנו יכולים לכתוב ישראל ישראלים, לעומת ישראל ויוד מם בסוף, אנחנו רוצים לעשות את זה ככה, למה? כי זה פשוט יותר פשוט, אוקיי? זה... השני, כי הוא פשוט יותר פשוט, ואם ניקח את הדוגמה של קורא מסך, אז תחשבו מה הוא מקריא בראשון, סוגריים מרובעים, סוגריים מרובעים, ישראל, קו פייפ, ישראלים, סוגריים מרובעים, סוגריים מרובעים, לעומת סוגריים מרובעים, סוגריים מרובעים, ישראל, סוגריים מרובעים, סוגריים מרובעים. שגם זה לא תענוג גדול, אבל יותר פשוט. נכון, לא, סליחה, זה לא היה ברור כאן, עדיף השני, אוקיי? וזה אגב מתוך, גם כאן הכלים של ויקיפדיה, אני... זה, אז נכון, מצטער שזה. זה... זה תלוי, אני, סליחה, במצב עריכה זה מה שהוא יקרא. במצב של כקורא הוא יקרא את זה כ... זה לא משנה, זה טיפ שהוא רלוונטי למצב עריכה, אוקיי? אוקיי, התוצאה של הדבר הזה היא תהיה זהה לקורא בוויקיפדיה, אבל לאורך היא תהיה שונה. אוקיי, נכון? אז במצב של עריכה זה עדיף החלק השני. עוד דוגמה למצב של איזושהי מוגבלות יותר קוגנטיבית. אם מחקנו ערך, כן, כאורחים, מחקנו ערך בעל כתיב שגוי, מומלץ לציין את הכתיב הנכון. והדוגמה שנותנים זה במחיקת ההפניה השגויה. סליחה? כן, בדיוק. כשאתה מסביר למה שינית את זה, אתה תכתוב למה מה מחקת ומה הקצורה הנכונה, וזה הנה דוגמה לממש ציטוט לאיך ראוי לעשות את זה. יש לכתוב, במחיקת ההפניה השגויה אנטרטיקה, יש לכתוב מפעיל מערכת פלוני, מחק את אנטרטיקה, כתיב שגוי לאנטרטיקה, אוקיי? ואז... סליחה? בכל אופן, אוקיי. זה אגב לקחתי ישירות משם, אז שוב מסביר לאדם שלא בהכרח יבין את הכוונה, שוב זה גם משהו בפרקטיקה טובה מעבר לרק נגישות. בסדר, זה חשוב מאוד לשים לב לזה שהכללים האלה הם הופכים את זה לפרקטיקה יותר טובה. שנייה, אני לא אכנס לוויירירה, אבל רק במילה JavaScript זה לא פוגע בנגישות, זה אפילו כלי שיכול מאוד לסייע בנגישות, אני לא אכנס את זה בכלל כי זה גם פחות הפורום, אבל רק תדעו את זה כי זה מה שדיברתי עם דרור ורק רציתי ככה להעביר את זה בקצרה, ווויירירה זה איזושהי טכנולוגיה, מאפשר ליצור אפליקציות רשת מתקדמות חדשות שהן גם יותר נגישות, אבל עולם שלם ושונה. המצגת, לא שמת פה את הקישור, אבל כמובן תהיה זמינה אליכם, ורק רציתי לשאול שאלה. עניתי? אז סימן ש... אוקיי, אחלה. אז ואתה היד... בבקשה, כן. אתה מודע לפריקיפדיה מדוברת? שזה הקראת ערכים בויקיפדיה? אני לא מכיר את זה, לא. אני אעשה אותו משנה. אז את רוצה להגיד את המילה... לא, אני יצר בפרויקט. יש את זה באנגלית, והתחיל גם פרויקט בעברית. לוקחים ערכים, בשלב הראשון ערכים שהם יותר באיכות יותר גבוה, ערכים שתשאו איזשהו מושפן קשיים טובים, ומקריאים אותם. יש כמה ערכים כאלה, אז... כמו הקראה שלו. אני מקריא אותם. אוקיי, עוד שאלות? כן, בבקשה. אוקיי, אז השאלה היא למה, אם אנחנו יכולים להצביע על בעיות ברמת התשתית, למה לא מתקנים אותם? וזה, התשובה היא בדיוק מאותה סיבה שלא כל הערכים כבר נכתבו, כוח אדם. ויש רק הזה של הקפצ'ה, כשככה בדקתי את הנושאים האלה, אז ממש יש איזה ציטוט שאני לא זוכר של מי, אבל בוויקיפדיה, אתה יודע, היי לבל, שאומר, הסיבה שאין קפצ'ה נגישה בוויקיפדיה היא שאין אף אחד שיושב ועושה את זה כרגע. יש פשוט רשימה של באגים, בדיוק כמו שיש ערכים שכתוב, הערך הזה עוד לא נכתב, רשימה של באגים מוכרים, ורשמתי את הקישור אליהם בתחילת המצגת, שאומרים, אלה באגים בתחום הנגישות, כולל דירוג שלהם, שצריך לפתור אותם.
יש דברים שהם יותר, יש דברים שהם פחות, יש דברים שהם יותר נגישות, זה לפעמים גם קצת חוות דעת או קשה להעריך אותם. אני רק אגיד עוד מילה, כתיבה בשפה פשוטה, או בואו נגיד לא פשוטה, אבל לא מורכבת מדי. אתם יודעים, יש משפט שלא זוכר אותו עכשיו, אבל רוצים לפשט את הדברים עד הרמה שצריך, אבל לא מעבר לזה. זה קלאסי לנגישות, זה גם קלאסי שוב ללא נגישות אלא שימושיות, אז זה משהו שאיזשהו ספקטרום שלם של מוגבלויות, של קוראות לתחום הקוגנטיבי, שאולי לא תמיד רואים אותם כשמדברים על נגישות, שהוא מאוד, הוא קיים והוא חשוב, וספקטרום שלם של אנשים מרמות קוגנטיביות שונות, שכתיבה פשוטה והם לפעמים עם סמלים או עם פירושים או עם הפניות להסברים, יכולה להפוך את זה למאוד נגיש גם להם, ושהם לא עיוורים ולא חרשים וכך הלאה, אוקיי? התייחסנו לזה בהתחלה. אז אני אסיים. אני מניח שא', לא העברתי את כל כללי הנגישות, גם לעורכי תוכן, וגם מה שעברתי להם זה היה ככה במשפט שאולי לא הכל לגמרי ברור. יש לשמחתנו גם בעברית את הכללים האלה, ואני חושב ששווה להשקיע אפילו לא הרבה זמן כדי לקרוא אותם, אני בלחץ אולי כמה שעות כדי לשפר בצורה מאוד משמעותית את היכולת כתיבה שלכם של הערכים, ולהפוך אותם ליותר טובים לכולם וגם לאנשים עם איזושהי מוגבלויות. אז תודה, ואם יש שאלות אני אהיה פה, אני אשמח מאוד. אני רוצה להודות קודם כל למשתתפי הפאנל האחרון, לאילנה ולאייל, בעיקר לאילנה, שעשתה לי חוויה אמיתית לראות איך היא רואה את זה, שזה, לא חשבתי שזה נראה ככה. אני חושב שזה משנה פה לכל הוויקיפדים שכותבים, שהנושא של הכיתוב החלופי של התמונות לא משהו שהיינו מודעים לו, שלא מדובר על הטקסט הרגיל מתחת התמונה. ואני מקווה שזה ישפיע על הכתיבה של כולנו. אני רוצה להודות לכל המשתתפים בכל הפאנלים, ולתומר ולאיציק שעזרו לארגן את היום הזה. ואני מזמין את...